רבי שלמה אהרון ורטהיימר נולד בשנת תרכ"ו בעיר פזינג אשר נמצאת בצ'כוסלובקיה לרבי יעקב זצ"ל, תלמידו של הכתב סופר. שורשיה של משפחת ורטהיימר הידועה מתחילה ברבי שמשון ורטהיימר זצ"ל מווינה, אשר שימש כשר האוצר אצל קיסר אוסטריה ושימש גם כרב הראשי של מדינת אוסטריה. עד היום יש רחוב הרטהיימר באייזנשטאט שליד וינה. אמו הצדקנית של רבי שלמה אהרון מרת שיינדל עליה השלום הייתה נכדת הגאון רבי יונתן לייב אפפלד, רבה של ימינץ במדינת מארין. רבי שלמה אהרון עלה עם אביו רבי יעקב לארץ הקודש בשנת תרל"ב 1872 בהיותו בן 6 שנים, וקבע משכנו בעיר העתיקה אשר בירושלים. רואים פה מאחור הזה, פה הייתה הבתים של היהודים, זה פה הרוב המוסלמי, אבל בזמן העתיק ביותר פה גרו פה יהודים, ופה רואים את המזוזה, השקע של המזוזה שנמצאת פה. בבית פה גרו היהודים, יוצאי הונגריה. האבא של רבי שלמה, רבי יעקב, שעלה מפרשבורג, בתרל"ב היה גר פה בבתים האלו. כותב שהם גרו פה בחצר שור, המקום שהם גרו פה. רבי יעקב לא זכה לגדל את בנו ונפטר בשנת תרל"ה 1875, והשאיר את שלמה אהרון יתום מאב, והוא בן 9 שנים בלבד, עם אמו האלמנה ושתי אחיותיו. כאן, בהר הזיתים, תמונים האב והבן סמוכים זה לזה. זה היה הפוך. לא ראו את האותיות, רק את הצד השני של המצבה, ולא ידעו איזה מצבה זאת. אבל על ידי שידעו שזה ליד האבא שלו, על ידי זה שמצאו את הקבר של אבא שלו, אז ידעו שליד זה יש הקבר שלו. למרות יתמותו, עמל ושקד על תלמודו בבתי מדרשותיה של ירושלים. ועוד בצעירותו התפרסם כעילוי חריף ובקיא בתלמוד ובפוסקים, וזכה להיות מתלמידי גאוני ירושלים הידועים, רבי יהושע לייב דיסקין ורבי יוסף חיים זוננפלד זצ"ל, ראש ישיבת אוהל משה. בד בבד הסתופף גם בצל ישיבת בית אל של גדולי המקובלים הספרדים, שבה היו ספריות ענקיות של כתבי יד וספרים עתיקים של גדולי הראשונים, וכך רכש ידע ומיומנות עצומה בתחום זה. במקום הזה נזרע הזרע שהשורש שרכש את החיבה והעצומה שלו לכתבי יד עתיקים, זה היה במקום הזה. כי פה היו הכתבי יד מזמן הראשונים, עולי ספרד הראשונים שבאו לארץ, הם הביאו אותם את הכתבי יד, וזה היה במקום הזה. זה הישיבה הכי עתיקה בעיר עתיקה, בעיר ירושלים. חשיבותם של כתבי יד. יש לנו הרבה דפוסים מהמאה ה-16, 17 עד 19, אבל מה יותר חשוב מהדפוסים האלה? כתבי יד, כי בדרך כלל כתבי יד הם הרבה מאוד שנים יותר מוקדמים של הדפוסים. פה במקום הזה ישב רבי שלמה אהרון והגה בתורה ימים ולילות, ופה רכש את הידע והמיומנות שלו הגדולה בכתבי יד העתיקים, גדולי הראשונים והספרים העתיקים. ופה הוא היה כתב יד של חידושי הר"ן על מסכת עבודה זרה שבתלמוד, שרב שלמה אהרון כותב בהקדמה שזה היה קרוע ובלוע, והוא ישב לילות בעששית קטנה וזכוכית מגדלת וצירף את האותיות ואת המילים, ומזה הוציא ותפיס את הספר חידושי הר"ן על מסכת עבודה זרה בשנת תרמ"ח, שהוא היה אז רק בן 22, אברך צעיר.
והוא הוסיף את זה הערות שלו בשם דבק שלמה, שבו מגלה את המקורות ואת כל הערות שהיו לו על הספר, ועל זה קיבל הסכמות מכל גדולי הדור של אז, אבנר נזר, הגאון מסוכת-שוב, ורב שמואל מסלנט שהיה בירושלים, הרב הראשי של ירושלים, וגם רב שועה מקוטנה שבפולין, מגדולי הדור של אז. בהיותו בן 18, נשא לאישה את הצדקנית מרת גולדה לאה, בת הגאון החסיד רבי נתנאל רייזמן זצ"ל, תלמידו של האדמו"ר הראשון מגור, בעל חידושי הרים. מגיל צעיר ביותר היה אוחז בעת, ובגיל 19 בלבד, בשנת תרמ"ה, כתב והדפיס הספד על השר משה מונטיפיורי, בשם אבל משה. את ההכנסות של ההספד הקדיש לנישואי אחותו היתומה. בשנת תרמ"ח, בהיותו בן 22 שנים בלבד, הוציא לאור את הספר חידושי הר"ן על מסכת עבודה זרה שבתלמוד, מתוך כתב יד יחיד בעולם, עם הערותיו ומבוא, בשם דבק שלמה. ומאז, כמעט מדי שנה בשנה, הוציא לאור ספר או כמה ספרים. בשנת תרמ"ט, ספר פרקי החלות וצוואת נפתלי. בשנת תרנ"א, ספר דרכה של תורה, מורה דרך וכללים בתלמוד. באותה שנה, ספר חתם סופר על סוגיות הש"ס, עם הערותיו בשם אבק סופר. בשנת תר"ן נתמנה לראש ישיבת אור המאיר, שהייתה בתוך בית הכנסת אוהל יצחק של כולל שומרי החומות בעיר העתיקה. במקום הזה שכנה ישיבת אור המאיר. בישיבה הזאת ייסדו כולל שומר החוימוס. כולל שומר החוימוס שיוצא הונגריה, זה נוסד על ידי הכסף סופר, שרבי יעקב, האבא של רב שלמה אהרון, היה מתלמידיו, ועלה לארץ בתרל"ב, והם ייסדו את כולל שומר החוימוס, והם ייסדו פה את הישיבה אור המאיר. בשנת תר"ן, רב שלמה אהרון התמנה לראש הישיבת אור המאיר פה, והוא היה ראש ישיבה פה. אז זאת אומרת, כמו 20 שנה מתר"ן עד שנת הפ'. אז הוא בערך 30 שנה היה פה, עד שבשנת הפ'ים, מאה הפרעות בעיר העתיקה, הישיבה נחרבה ועברה לעיר החדשה בבתי הונגרין, שם ייסדו מחדש את הישיבה אור המאיר, ושם המשיך דביס תורה לתלמידים. בית הכנסת נחרב בפרעות העיר העתיקה ועבר לעיר החדשה.
אחרי בשנת תרפ"ט, אחרי ימי הפרעות שהיו בעיר העתיקה, שאז הרבה מתושבי עיר העתיקה נטשו אותה בגלל הסכנות, והם עברו לעיר החדשה, יצאי הונגריה, עברו לגור לפה, ואז הישיבה אור המאיר, ישיבת אור המאיר עברה גם כן פה לעיר החדשה, לבניין הזה, ואז הוא התחיל להגיד שיעורים פה בישיבה שעברה לעיר החדשה, בבתי הונגרים. בבית הזה, שגדלו הייתה חדר וחצי, היה גר רב שלמה אהרון, ושם גידל 11 ילדים שנולדו לו, שלמרבה הצער, 6 מהם נפטרו מחמת העוני והרעב, המחסור שהיה, והחולאים ששרו אז, בשנים הקשות, במלחמת העולם הראשונה, ופה ישב יומם וליל, ולאור עשית קטנה, ובזכוכית מגדלת היה מעתיק את הכתבים העתיקים, ומאיר עליהם טהרותיו הגאוניות, והיה מתפיסה מוציאם לאור עולם. זה גם שימש בית ועד החכמים, כל גדולי החכמים והחוקרים שחיו בתקופה ההיא, היו באים אליו לשתות בעצמה את דבריו על החקירות והתגליות שהוא גילה. ביניהם היה חיים נחמן ביאליק, הסופר הידוע, שבא לחקור אצלו עמקי שפה עברית, שהוא היה בקיא בהם והוציא ספר ביאור שמות הנרדפים. וגם עגנון היה בא, וגם היה הפרופסורים הגדולים שחקרו בחקרי הגניזה, ועוד הרבה חוקרים גדולים שהיו בתקופה ההיא, שבאו לשמוע ממנו את רעיונותיו הגאונים. ככה אתה זוכר אותו? כן, אני זוכר. הוא היה אדם יפה, גדול, שהולך, אדמה, אתה זז מהמקום. ירושלים הייתה ענייה מאוד, והאכלוס היה קטן מאוד קטן. היה בתי הונגרים, בתי ורשה, כל רחוב שטראוס היה שדה של חיטה וזה. זה היה ירושלים.